ציר פילדלפי, או יותר נכון, הסוגר הדרומי חייב להיות בידינו, חייב להיות סגור. ברור שכל הסדר אחר לא יבטיח את הפירוז שאנחנו רוצים וחייבים להבטיח. המלחמה נמצאת בעיצומה. אנחנו נלחמים בכל החזיתות. יש לנו הצלחות גדולות, אבל יש לנו גם מחירים כואבים. השגת הניצחון דורשת עוד זמן. כפי שאמר השבוע הרמטכ"ל, המלחמה תימשך עוד חודשים רבים. בגבול הצפון אנחנו מנחיתים מהלומות קשות נגד חיזבאללה, מחסלים מחבלים רבים, משמידים יכולות של האויב. אישרנו תוכניות מבצעיות להמשך הלחימה. אם חיזבאללה ירחיב את המלחמה, הוא יספוג מכות שהוא לא חלם עליהן. וכך גם איראן.